14 בעד, מי נגד? ועדת הכנסת החליטה היום בתום דיון סוער שנמשך יומיים על הדחתו של חבר הכנסת עופר כסיף מכהונתו בכנסת. אם כך, הבקשה להדחת חבר הכנסת עופר כסיף התקבלה בוועדת הכנסת. יום שחור לכנסת. ושתבוא לאישור. לדמוקרטיה, לא לכנסת. יום של צדק למדינת ישראל. קודם להחלטה התייצבה עורכת הדין אביטל סומפולינסקי בשם היועצת המשפטית לממשלה והתנגדה להצעת ההדחה. עוצמת שעת הנפש וההתקוממות ממעשהו של חבר כנסת אינן מדד לביסוס עילה להדחה של חבר כנסת מכהן. חבר הכנסת עודד פורר שהגיש את ההצעה זעם והטיח בה. שהיא תצטרך עוד להגן עליהם בתחילת הנפש. כולם יודעים לקרוא. לא צריך לפרשם. ולא רק הוא, שורת חברי כנסת הביעו את מורת רוחם מהתייצבות הגורמים המשפטיים לצידו של כסיף. בושה וחרפה. די כבר, באנו לשמוע אותה, לא אותך. בושה וחרפה. מעליל דם בשירות האויב השטני. זה בדיוק מה שהאויב השטני צריך. זה בדיוק מה שמקדם את מטרותיו, ולכן האיש הזה לא צריך להיות כאן. אם אתה אומר, עופר כסיף, אני בעד להפסיק את הלחימה, המשמעות היא שאתה תומך במאבק המזוין בפועל, עובדתית של החמאס. זה לא חופש ביטוי, זה החופש לבגוד במדינת ישראל בלי לשלם על כך. וזאת תהיה זכות גדולה עבורי, כיור קואליציה, לגייס רוב להדיח את האדם השפל ביותר שידע כנסת ישראל. כעת עוברת ההחלטה למליאת הכנסת, שם דרוש רוב של 90 מחבריה שיתמכו במהלך, אבל גם אם זה יקרה, חברי הכנסת הערבים ולא רק הם, משוכנעים, כי בג"ץ יפסול את ההחלטה. זה לא ראוי, ואסור לו שישמע בכנסת ישראל. זה לא אנחנו. רבותיי, עופר כסיף יישאר חבר כנסת על אפכם ועל חמתכם. בניגוד לדעתכם, בניגוד לדעת אלה שחתמו. כי אם הוא ייפסל על ידי 90, תוך יומיים הוא יגיש בקשה לבג"ץ, ולפי העמדות המשפטיות כאן של שתי היועצות, בג"ץ יחזיר אותו. ימים יגידו. להדיח אותו ולהגיד.